אז מה קורה חברים? מה נשמע? תקשיבו, אז יצא מגה פיג שזה בלתי מרגש, אני אוציא שם מלא סטאר דרופים, מעניין, לג'נדרי. אז ככה, תקשיבו, הקלאב שלי הוא די מלא, ויש לי יחסית הרבה דמות, אני חייב לג'נדרי. כן, טוב, התחלתי משחק עם ספראוט, בואו נראה. ככה, תקשיבו, אני מאוד אשמח אם מישהו ידע לשים להגיד, תשימו את הקוד בחנות שלי ואני מאוד אשמח לקנות שם דברים. אז ככה, תקשיבו, אז הספראוט הוא טוב, אני חושב שהסקין שלו ממש מתאים, איכשהו אני ממש מסכים, ואני גרוע עם הדמות עצמה, קיבלתי אותה מלג'נדרי. אם מישהו חושב שזה טוב שקיבלתי בלג'נדרי את הסקין זה לספראוט, אז מי שחושב שזה לא טוב שייתן לייק, ומי שחושב שזה טוב שעושה סאב לסקר. אז ככה, יש לי שתי בתים, אגב, מי שיודע. כן, אני רוצה להעלות עליו סרטון. אם מישהו רוצה שיתנו לייקים, ואם מישהו ייתן ככה, אם מישהו ייתן 20 לייקים, אני אתן ולוג על מה, על החיים, על כל הבתים שלי, על 3 הבתים שלי, יש לי שם ממש הרבה דברים מגניבים, אני מאוד אשמח. אם נגיע בסרטון הזה ל-20 לייקים, אז נצליח. כן. אז תקשיבו, אני משחק את זה, אני מודה, אני לא עושה את ההקלטה על אותו דבר. אני עכשיו כאילו מקליט את עצמי, וככה זה יוצא. אם זה ישמע לכם מוזר, אז כן, זה נכון. עכשיו תסתכלו, אני די טוב עם ספראוט, כמו שאמרתי, וגם מלודי ממש טובה, כמו שעשיתי את הסרטון הקודם שלי. בואו נעשה שואודאון דואו עם מלודי. קניתי למלודי את הגאדג'ט, שזה ממש טוב, ממש טוב, אז מי שכאילו, אני אוהב את זה, אז כאילו, זה טוב. תסתכלו, יש לי גאדג'ט, והגאדג'ט שלה זה מרחיק את התווים שלה. אינדגנר עשה את זה. תסתכלו, כן, התווים שלה חזקים בטירוף. כן, וככה הגאדג'ט פועל רק מתי שיש לי את התווים. וכן, האולטי שלה ממש מטורף, וכל הדברים שלה מטורפים. הנה שואודאון. אוקיי, יאללה, יש. יופי, פוקו. יאללה, תקדם איתי. טוב, יופי. יאללה, יש. יאללה, ראיתם, האולטי שלה מטורף. אז כן. אז טוב, כן, מי שיודע. תסתכלו, יש לי מגה פיג, והסתכלו את המועדון שלי, קוראים לו מסי ורונלדו. הוא רק של הבית ספר שלי, הדמוקרטיה הפתוח ביפו. וזה זה ממש כאילו, אני ממש אוהב את המועדון הזה, וגם המגה פיג. תקשיבו, יש לכם תגובות, אם אתם תגיבו לתגובות, אז ככה, אני עושה אתגר, מי שייתן אם אני מגיע ל-20 סאבים, אני יודע שזה הרבה, אם אני אגיע ל-20 סאבים,
אני עושה ולוג מטורף על כדורגל, כולל עריכות, מלא פרסים, וכל החברים שלי תראו זה. אם אתם רוצים לראות ולוגים על כדורגל, אז תעשו סאב, זה יעזור לי. אם אתם רוצים לראות מלא ולוגים על כדורגל, וחברים שלי משחקים, וזה ממש, זה יהיה טוב, תאמינו לי. אם אתם רוצים את זה, אז תעשו סאב. תקשיבו, אני ממש טוב עם קולט. קולט ממש טוב, אז כאילו זה יופי עד כאן, יופי, אני ראית עד כאן. יופי. הנה, עכשיו עשיתי את התווים שלי ארוכים. תסתכלו עליהם. יש! יופי. טוב, אז יאללה. כוכב. סופרר. אפיק. טוב, זה די גרוע. אז כן. טוב, אז חבר'ה. אז עוד מעט צריך. Time for trouble. Too pretty to pay. Check out my gun! No way!